מה קורה חברים וחברות? אני רוצה להזמין אתכם לפגוש אותי בפסטיבל הגיימינג ואנימה של הצפון שיתקיים בקריית מוצקין בתאריך ה-28 לאוגוסט. בפסטיבל תוכלו ליהנות מהרצאות בנושא גיימינג, אנימה ולהשתתף בטורנירים ענקיים וגם להיפגש עם יוטיוברים. בנוסף אני רוצה לתת לכם 5% הנחה בקוד קופון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לגשת לתיאור של הסרטון, ללחוץ על הקישור ולפני שאתם רוכשים כרטיס פשוט תרשמו Y4PC בשדה המיועד של קוד קופון ולאחר מכן תבצעו רכישה, תראו קודם כל שירד לכם ה-5% מהמחיר של הכרטיס ולאחר מכן תבצעו רכישה. ובנוסף לזה אני רוצה לערוך הגרלה על שני כרטיסים. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להשתתף בהגרלה זה לרשום לי בתיאור של הסרטון הזה למה לכם מגיע לזכות. אז שיהיה לכולם בהצלחה ונתראה בפסטיבל.